שיגידו לנו לעשות. אוקיי, תודה רבה רוני. אגב, יורם, שעניין ככה משעשע, שאנשי מכבי חיפה, השאלה הראשונה ששאלו אותי ככה בחצי חיוך, הצהובים נחשבים? זהו, שלא. טוב, אני מקווה שהדלק בגנרטור שלנו יספיק כדי להחזיק את השידור הזה, כדי להיות איתכם בבית, לתת לכם את התמונה העדכנית למה שקורה כאן, כי אני מאוד מעוניין לדעת איך יתבצע הפינוי הזה. הנה עכשיו עולה תאורה, תאורת החירום עולה וגם תאורת המגרש. גם תאורת המגרש, לאור על החיים לפתע, לא ירד הסוויץ'. לא ירד הסוויץ', שרון, זה אתה שמחזיק אותו. לא, לא, ממש לא, אבל עכשיו פתאום כל אנשי ביתר דוהרים למגרש לראות מה איכות האור, ואני מניח שעוד שנייה אני אראה גם דהרה לכיוון חדרי השופטים, ויהיה מעניין לראות אם זה מספיק אור כדי שהשופטים עוד יחזרו בהם מההחלטה. תשמע, יהיה מעניין, עכשיו מכבי חיפה מסתכלים לכיוון שלנו לשאול מה קורה. עניין משעשע מאוד מה שקורה פה, אבל אני, אתה יודע, אני נכנס עכשיו למגרש, אני לא חושב שזה תאורה שמספיקה לקיים משחק כדורגל, אלא זה בדיוק אותו תאורה. לא, התאורה, זה תאורת חירום.